يلا افتح. لا برغوا ايه ماذا سامر ده بس هذا אנחנו נכנסנו, מעבדה סודית, מה הולך? מזכיר לי את ה... I'd say that officially makes us partners, like it or not. Catacomb, no. As long as you help me get to Simmons. Does all this belong to Simmons? Well, with that lab of his sitting right on top of us, I'm gonna go out on a limb and say yes. Mándate auto. So this Ada, can we trust her? That's not an easy question to answer. A little history there, huh? פה מלא גופות, כולם יצאו עלינו פה. כן, זה קטקום, זה... זה... קברים, יש פה מלא קברים. ומתחת הכנסייה קוברים אנשים פה. יש פה עוד קבר. שודדי קברים. די, מה אתה עושה? מה אתה בועט בי? תן לי לפתוח! זה מה זה פה? אני התחלתי לפתוח, מה אתה נכנס לי? בוא'נה, אתה נודניק אתה, אה? די, נו, תן לפתוח. אוי, נחש. חבל שנתתי לך לפתוח. מה הפיל? כלום. ראינו את זה כל כך הרבה. תזכיר את המקום הזה ברזידנט איוויל 5, איפה שכל ה... השבט הזה, אתה זוכר את העיר הזאת מתחת לאדמה? כן. אין לך מספיק כוח. אוף, נשק. יאללה, אסולט רייפל. יש לזה גם כדורים מיוחדים? כן. תן לי. אבל אין לנו כבר מקום לכל זה. לא, אז עיקרון אתה יכול לזרוק נשק. יש פה מישהו תלוי למעלה. לחץ על משהו. כן, יש פה מלכודת. Who does their decorating, I wonder? איפה איכות את זה? לא, צריך לרדת מתחת. באים אליי חברים. זומבים! זילו! מה זה? זה מה יש לו? תקוע לו. יואו, חזק כזה. מה זה כל האש הזאתי? Well, we're not going that way. Unless you like playing with fire. Come on, we'll find another way.
לא צריך דרך אחרת. אתה מכיר איזה דרך אחרת? אפשר מפה. הנה, תפס על הסולם הזה. איזה חור יש לי לזחול פה. וואי וואי, איך אני יודע שיצא לי משהו מפה? אה, באים מאחורה, מה זה? הוא מלא כבישים, מה זה? כביש הזה לא יעקוץ אותי. וואי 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 וואי, יש פה זומבים גם, גופות, חלקי גופות. לא תפילו לרוץ מאחורה. מרוב את הכבישים פה. טוב, אני עברתי. מה זה? יש פה זומבי שהפעיל את כל המלכודת אש הזאת. הוא תקוע כל הזמן על לסובב פה איזה מנואלה כזאת. טוב, סגרתי. זה המלכודת, זה משהו יפיל. ככה? כן. יש לי רימון אחד. אי אפשר לפתוח. There's writing on this door. Set forth evidence of Kith and Kin. Kith and Kin? Simmons family tree? I think you're right. Probably just as rotten as he is. But what does it mean by evidence? Wait a minute. Fuck of this. The ring Ada gave me. The ring? When did she give you a ring? What is it? עם המשפחה שלו? פירקתי את הכביש. אבל אני יכול לפתוח את זה? צריך לשים את הטבעת. אז הוא אומר שהיא משפחה שלו. Bingo. Thanks for the gift, Ada. שהיא סתם עיוור לך את הטבעת הזאת, זה לא קשור אליה. וואו וואו וואו, זומבים. דיברנו זומבים. אה, אתה יכול להפעיל את זה. טוב טוב, אני מוכן פה עם ה... נראה לי אני אשים פה דינמיט. זה, זה, זה משם, זה. רגע, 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 אני אשם פה פצצה. אתה רואה, הנה פספסת אחד. קיבלתי אותו. פעיל. אופר, הם פה? בום! אה, מה עשית? פיצצתי אותה. יש בדינמיטים קצת. מה הם יוצאים פה? כל הקברים הם יוצאים פה. וואי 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 וואי. אה? שורפים אותי? וואי. אה, חרקת אותי. כל הפיצוצים האלה. תביא לי טיק טק. לא, טיק טק. אני אהפוך לכזה. לא נחיים. מה, אין לך תרופות? יו! מה קפץ עליי? וואי וואי, צריך פוצץ אחרי זה. דינמיק. יו! מה, איך נפלתי? איך נפלת? אתה יודע מה הולך איזה? תראה מה הולך מסביבך. אוי, מה זה? אני כל רגע... אתה צריך לצאת משם, אופר. אני מנסה. אתה רוצה אתה לנסות לסובב את זה? לא, אני אנסה. עוד משנה. Set forth evidence of Kith and Kin. איך מסובבים את זה?
Simmons family tree. לא, אני לא בדיוק הבנתי מה הם רוצים שנעשה שם. זה עולה לחוץ כאילו לכל הכיוונים. כן, זה במעגל, אתה תלוך את חוניב. אבל הוא יהיה אצלי במעגל כזה, אתה. זה מגניב? אתה מרגיש כאילו באמת המסורר. לא, אני מתבלבל. תהרוג אותם! תהרוג את מי שיצא. הנה, חפה לא בא. כן, אני שורף אותם. אבל החזק יכול להיות שיעבור, הנה, שרפתי אותם. הנה, חיים הם באים, נופלים פה. טוב, אני עוזב את זה. איך עוזבים את זה? רבע. אני אעשה מצצה, צא מפה, צא מפה, צא מפה. נפוצץ! נפוצץ. יאללה, אני עולה על הזה. אפשר סובב. אש, אש, אש. מתגן אותם. מי בא למשרפה? תשמור עליי, רק שלא יקפוץ עליי איזה זומבי מאחורה, כי אני לא רואה כלום. תקוף אותם. בטח איזה ריח נהיה במקום עם כל הזומבים המטוגנים האלה. הנה, אני הבחורה פה, ואיך אתה מעביד אותי? יאללה, כמה סקיל פוינט. סקיל פוינט. מה קרה פה? רגע, טיק טק לרענון הפה? רגע, נפל פה עוד משהו. עכשיו אני רענן. מה? שמעתי פה עוד משהו נפל. כן, גם אני שומע רעשי, מה זה? מאחורה. זה זומבי תקוע בתוך קבר ולא מצליח לצאת. יש איזה סתם כל המקום פה מתמוטט ועושה רעשים. שתינו מלוכלכים מספיק, לא, לא, לא. הכל פה? תראה איך אנחנו מלוכלכים. יש לי בוט בתחת. וואי וואי. הכל לא ביובים יש פה, אבל אגן. הנה. יש פה דגים. זה אתה קורא דגים? רגשים. זה כמו התנינים האלה ברזידנט איבל 5. נראה לי הוא תופס אותך, הוא גורר אותך למטה במים איתו. תראה אם יש פה איזה אמבלם, תבדוק את כל הצדדים. כמה טיקטק יש לך? 9. זה שלך הרבה. או, פה המים יותר עמוקים. כן. תראה, אני צולל, תראה. ויפ! ויפ! אין, אני בכלל, בתוך המים. מה, אבל אני עכשיו רטוב, כולי. כן, גם אני כולי רטוב עכשיו. כל הפן שלי הלך. רגע. אנחנו צריכים להמשיך פה במים, אז בוא נעלה רגע למעלה. איך מה שיש פה? סקיל פוינט. תראה את הקבר הזה כולו. הם להם! יש פה משהו לעלות עליו. כן, הסולם הזה, תקפיץ אותי. עוד מחילות לזחול בהם. אלינה, take the high road. בוא נראה, קפצו על היקבישים פה.
רגע, אבל אתה בטח תפתח לי פה את השאר, כולם קפצו עליי. רגע, אני זוכל פה במחילות. אני רוצה... וואי וואי, אני שומע משהו. אוי, מה זה? יש פה די משהו... אני מרביץ פה למע... יו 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 יו! יו! לך מפה! לך! אין סונה. אכלו אותי. מה אכלו אותך? יצאתי מהמחילה. טוב, יש לי פה שער, הנה השער האדום אני יכול לפתוח לך. יאללה, אני פותח. שלא יקפוץ עליי משהו. היי, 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 זומבי, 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 רע, לעזור. וואי וואי וואי, מה זה? מה גרר אותי למטה? יש הדג הזה, תפס את הזומבי. כן. אתה רואה את זה? כן. ראיתי את זה קצת. איך הגעתי לי? יואו יואו, כמה זומבים יש פה. זה הנשק השני. כן, איך הגעתי למעלה? יואו, עוד פעם. חייב לצאת מהמים. מה, אני קשה לפגוע בהם? תמות! סונה. הנה, אני פותח לך. אוקיי, ליאון, גו! יאללה, תחיל פה. ליאון, אני לא יכולה להגיע. יכולה להגיע את זה מהצד שלך? חכה, תחיל לי. לפתוח לי עכשיו. בוא נראה שאף אחד לא תקיף אותי פה. אוי, הנה. אני שומע משהו מאחוריי. Can you get through now? Yeah, I'm good. נו! שומע את הקברים פה זזים. יואו, יש לי מלכודות כאן. רגע, אני יכול לפתוח פה כמה קברים. יו, יש פה זה, קיל פוינט. אתה צריך לעצור את המלכודת הזאת. אוי! קצה אותי נחש. לא נה, נחש לזה. So we kill whoever's turning them. Goodbye, speeds. איפה אתה פה? מסתדר? כן, אני תרומם. זה מוקס אותי. נפלתי. נפל טיק טק. זה תמיד מרענן אותי. אין לי חיים אבל. There's no crank. I'm gonna look for it. There's no guarantee it's even in here. אה, נופלים פה למעלה. זומבים. לא נשאר לי טיקטקים. וואי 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 וואי, אני שומע מלא זומבים. או, יש... או, יורדים עליי. כן. רגע, רוצה להגיע. הם יורדים כל כך רחוק. הנה, גם אצלי יש איזה זומבי אחד כמו שלא יכול להיכנס. יש פה. מה צריך לראות בהם? טוב, תשמע, אני יכול לפתוח פה עוד שער. יואו, מלא דינמיטים. יש פה זומבי שקשור עליו מלא דינמיטים. איפה? אצלי היה, פיצצתי אותו. טוב, אני פותח פה משהו. מה אתה עושה? כמעט הרגת אותי. מה, זה מפחיד את המלכודת? כן. או! אתה
וואי וואי, מלא ירוקים עליך שם, אה? כן. אין לי רימונים, הייתי זורק עליהם. רגע, תפיל את המלכודת, תפיל את המלכודת. נו! יופי, תעזוב אותה. כל הקברים פה זזים, הם נסים לצאת מהקברים. או הנה, השאר אצלי נפתח. צריך לבוא אליי, לפתוח לי עכשיו. יש פה דלת של שני אנשים. יש פה גופות בתוך הקברים, אני רואה. אוי. מאחוריך, שמור עליי, ליאון. מה פתחנו את זה? זה פותח למטה, לא קדימה.